סירבת. אוי, זה חום. לונה. כן, כן, תראה את לונה. הופה, היי. כרגיל גלעד. תפתח ככה. הוא כבר פה? מה אתה רוצה? היום זה עולה אצלי גם כן, אל תדאג, ילד. אז תעלה את זה על שם אחר. חוש מפה, נו. איפה הנחש? נגיד, תגיד תפיסה קטלנית 3, נדי. איפה הראש לא? תפיסה קטלנית 3. רגע, חכה, תן לי להוציא פה. נו, חוש. השני אבל העלית כבר? לא העלית? כן, העלית. מתי? הוא מריח את בערב, אוי! את רדי למטה. לא אברח לנו. רגע, חכה ארז. לא, בסדר, אני נותן רק מצלם. טוב, ככה סבבה, לא? יש פוטוגרפי. אני לא רואה כלום. יואו, מריח את העכבר. כן, אתה כבר שמת לו שעה, הוא בשגע. אני בפלאש פה. חכו, אני עוד איפה לא... הנחש? רגע, אני מוציא, אני רוצה... למה? אני רוצה להוציא את זה. אולי תזיז את הקופסה. אולי... למה? תשים, זה יהיה מגניב עם זה. שים. יהיה בקופסה? אתה מה להכניס אותי? לא, תזיז מפה את הקופסה רגע, שירגע קצת. שמתי לך גם את החריץ כאן. אנחנו נגד התעללות בחיות, רק ממש נגד התעללות בחיות. כן, בגלל זה אתה... מה אני יכול לאכול? יאללה, תכניס. אתה לא הורג פרות? אני לא... ניסית אבל אתה אוכל מצד אותו. שני. תגיד, טוב, מה אני חשוב מכניס, לך? חתולה לא עשתה לה... אם הוא יסתיר, הוא יסתיר. 4? איזה הגיוני. וואי, איזה עכבר מפחיד, איזה עיניים אדום. תראה זה קודם. וואו. לא. לא, תעשי את החתולה, סומו. תכניס אותה לפה. גדול. בוא נקלוט אותו לאט, זה. יואו, זה קודש, אני לא חבר, אני מפחד. העיניים האלה. אחי, הוא נראה חולה. טוב מאוד. מי חולה? העכבר. בסדר גמור, זה לא... אחי, תסתכל, יש לו רעידות כן, גם חולני בבטן. לגמרי. זה טוב מאוד שהוא חולה. זה רק חתן לא, מה נחש. זה טוב? מה זה אומר? הוא יהרוג חתן הרס, לא? לא, הם לא נדבקים. הוא מפחד נראה לי. זה זנב ארוך. הופה, הנה הוא מגיע. הופה, אלעד, אתה... בוא תראה, אלעד. סגור הדלת. כן. אלף, אתה בוא תצלם. תראה, תראה. אוקיי. וואו, הוא בא. וואו, הוא דפק אותו. איזה קוטל, איך לא שם תן לי פה. וואו, אחי, מלמעלה, הוא בא אליו. וואו, עוד לא מת. אוי, העיניים שלו, מה זה? הולכת ראית להתפוצץ. איך הוא בא ככה? תראה את הקקי שלו יוצא. זה עומד. של מי? אנחנו נגד התעללות. העכבר יוצא? חד משמעית. כן, תשמע, הוא מוחץ אותו, יוצא לו הכל. הוא מורץ אותו, יותר לו הכל. וואי, זה נראה הוא עושה את כל העצמות, הכל, הוא הופך להיות טיסה, כמו ג'לי. אפילו צילמתי לך. פישי, תראה, פישי. אני צריך להוסיף אותו. מה, עכשיו הוא ממשיך לחנוק אותו או מה? עוד מעט הוא בולע אותה. הוא מחכה שהוא יעמוד, אז שהוא יעמוד הוא יבוא ככה מהראש, תכניס את הראש שלו, הוא יכול אותו ככה שאני... איך הוא אוכל אותו אבל? בולע אותו, קדם. בולע אותו? ככה. לא. זה פיפי, העכבר, אשתי, נראה לי. פלאצ'ולייט. כן, אשתי נראה לי. לא, זה צל. איפה הראש לנחש שלך? מאוד כואב מדי. הראש של הנחש. עכבר גדול, קשה, הוא לוקח לו יותר.